מה? בדיוק, אהלן כולם. כיף לראות את כל הפרצופים מהפורום פה. תוריד קצת למטה. או, הנה אור, אפי, היזמים שלנו, מה נשמע? כיף שבאתם. ואלה מרחוק גם? אוקיי. הנה כולם. אוקיי, בוא נתחיל. דבר ראשון, מי שלא מכיר אותי, ליאור לוסטיג. אני עוסק במולטי פמילי, המנהל של הפורום. יש לי תואר שני במערכות מידע בניו יורק. אוקיי, אני רוצה שנסכם. עבר לנו חודש מטורף בפורום. אני לא יודע אם אתם קלטתם את זה, אבל כל כך הרבה דברים קרו בפורום המדהים הזה, שלמעשה... קם גם בעזרה גדולה של עידו, שהצטרף בתור מנהל, ולמעשה הפורום הזה הוא כל אחד ואחת ממכם. כמו שאתם יודעים, יזמי השבוע שלנו, וכל אחד ממכם שמשתף, פשוט הפכו את הפורום הזה למשהו שלא נראה. אז בואו נראה מה היה לנו. דבר ראשון, 420 איש סיימו קורסים בנדלנפדיה. אוקיי, אתם קולטים את זה? זה יותר מהאווארד. אין דברים כאלה. 280 משתמשים חדשים בחודש האחרון. עכשיו פה משהו שאני רוצה לדבר איתו עליכם. אתם רואים? יש פה 10,000 פוסטים, קומנטים וריאקשן. ריאקשן זה לייקים וכולי. יש לנו ירידה של 14%, אני מבקש לתקן את זה עד למיטאפ הבא. נדלני להתעסק איתכם. תראו מה קורה פה. מי שלא משתף, היאורה תשליחו. אוקיי. אז מבזק ספורט, אתם מכירים את המבזק ספורט שלנו? בואו נראה מי הכוכבי פורום, אני רוצה שתריעו לכל אחד ואחד מהם. אלברט חדד, נאמבר וואן. ליאת מיכלוביץ', היא התחילה בתור גמדה, שמה כמה פוסטים, ופשוט לא יאומן, אתם רואים? לכל אחד יש הזדמנות שווה בפורום שלנו. דסי לייבל, יזמית השבוע שלנו הנהדרת שהייתה. דניאל דן, יוני קיצור. עידן שקדי, יחה לייט שלצערנו, אמא שלה נפטרה, היא חלק מהמשפחה, כולם לבוא לשיבה, כן? איזי אלון, איזי אלון הוא בנסיעת עסקים, הוא היה שמח לבוא. אור קיצ'ין, היזמית שלנו. סמי רזן, אוקיי. איבי, שירות. כולכם מקבלים הנחה למיטאפ הבא. ומקום בגן עדן של נדלנט. אוקיי, זה הפוסטים המובילים שהיו לנו. אז תתעלמו ממני, אני לא חשוב. יש לנו את דניאל, ומיכאל, ועמיקם, וטל אברהם, ודסי, כל הכבוד לכם. סטטיסטיקות, תראו את המספרים, עפים לשמיים, כל הכבוד, תמשיכו לשתף. אוקיי, אז מי היו, אני רוצה לסכם את החודש הזה, ינואר, פברואר. מי היו יזמי השבוע שלנו? תריעו לכולם, כל הכבוד לכל אחד. דניאל דן, ואור קיצ'ין, ומיכאל זלקין, ודסי לייבל, וטל אברהם, וגלעד עוז, וגלעד עוז יבוא השבוע, ויריב גולן יבוא שבוע אחרי זה, ונועם יבוא אחרי זה. בזכותכם הפורום הזה קיים. כל הכבוד לכל אחד ואחד מכם, בזכות התוכן המדהים שאתם משתפים. אוקיי. נדלנפדיה, כל אחד יכול לבוא וליהנות מהאנציקלופדיה המעולה שלנו, אוקיי, שנוצרת על ידכם. אוקיי, אז זה התלמידים המצטיינים, כל אלה זה תלמידים שסיימו קורסים אצלנו, כל הכבוד לכל אחד ואחת. אוקיי, זה הנושאים שהכי הרבה אנשים בחרו ללמוד. אוקיי, תיכנסו לנדלנפדיה, תלמדו את הכל, יש מבחן, מיטאפ הבא. אוקיי, בזכות הפורום השיתופי שלנו, מצאנו את ביבר, ואתם הצעתם את השם, את הכל, כל הכבוד לכם. אוקיי, אתם רואים פה? בהמשך לפוסט הקודם, נשמח לשמוע הצעות לעדכון הסלוגן של הלוגו. מתן הירשון הביא לנו את הסלוגן, זה הפורום שלכם. משתפים, לומדים, בונים עתיד, כל הכבוד. אתם זוכרים איך התחלנו? קדמנו קצת. אוקיי, זה היה גם התחלה, הכל בזכותכם, שיתופים שלכם, ביבר החמוד, תצטלמו איתו,
אוקיי, אז מה חדש, מה התחדש בחודש האחרון? הצגנו לכם את זירת הנכסים. אתם יכולים לפרסם נכסים, נכסים איכותיים שלכם בתור יזמים, שאתם מוסיפים להם מדד השוואתי וניתוח אזור וכולי. אנחנו רוצים, אין טעם למחזר דברים שכבר קיימים. אנחנו רוצים להיות שונים מכולם. אנחנו רוצים לתת ערך למשקיעים. אוקיי, אז הקמתי מערך שאתם ממלאים תופס, והתופס הזה מייצר תבנית אחידה שמשקיע יכול לבוא ולהשוות בין ההשקעות השונות בקלות. אוקיי. זה דוגמה, אתם רואים פה של אלברט, שהוא העלה עסקה, זה עדיין בעבודה פה לשפר, יש כמה דברים שלא עובדים הכי טוב, אחרי המיטאפ אני אעבוד על זה, מדינה, עיר, שכונה, כל הדברים האלה, אבל אתם יכולים לראות שהפורמט הוא הרבה יותר ברור מאשר סתם לזרוק טקסט שיש הרבה בקבוצות אחרות שמפרסמים בתים, הכל בפורמט אחיד, המשקיע בא, רואה בדיוק את הנתונים של הנכס, מדד על האזור, מדד השוואתי של נכסים דומים, ותמיד הוא יכול לשאול שאלות וליצור דיון על כל נכס. כל נכס הופך לדיון. אוקיי? ובנוסף, הנכסים האלה, זה הטופס, אתם נכנסים לטופס, ממלאים את הפרטים על הנכס, אתם לא צריכים להתעסק עם תבנית בכלל, אתם מקבלים במייל, תבנית מוכנה, מדביקים אותה. אחרי זה אתם יכולים גם להדביק אותה באתר, אתם רואים פה, אתם פותחים פרופיל בזירת הנכסים באתר, אתם מעלים את הנכסים לשם, ניתן למצוא אותם באמצעות מפה בכל רחבי ארצות הברית, יכולים לפנות אליכם ישירות לנכס על ידי טופס, מגיע אליכם ישירות למייל, אנחנו פה בשביל לעזור לכם. יש לכם נכסים טובים, תפרסמו אותם, ובנוסף, כל מי שנרשם לניוזלטר של זירת הנכסים, מקבל את המיילים שלכם ישר כל שבוע למייל שלו. תנצלו את זה. אוקיי, אתם רואים פה פרופיל, יש לכם, ברגע שאתם פותחים פרופיל של יזם באתר, יש לכם פה נכסים שלי, הוספת נכס וכולי, ניהול של כל הנכסים באתר. תנצלו את מה שהפורום מספק לכם. אוקיי, מה עוד היה לנו? אתר אינטרנט, לפני חודש לא היה אתר אינטרנט, אתם יודעים את זה? עכשיו יש אתר, אתם יכולים להיכנס, לראות את כל הפוסטים מכל מהזירה, מהאתר, לשתף, לכתוב תגובות, לקבל במייל, כמו שאמרנו. ניוזלטר, מי שלא נרשם לניוזלטר, פורמט נקי, כל הפוסטים העיקריים במהלך השבוע, אליכם למייל פעם בשבוע, מוזמנים להירשם. אוקיי. מדריך החברות והיזמים, כל אחד יכול לבוא ולהוסיף את החברה שלו לאתר, לוגו, תוכן, אוקיי, נכנסים, מאוד פשוט, נרשמים לאתר, אוקיי, יכולים עם הפייסבוק, תבחרו פרופיל של מוכר, יש לכם את כל המערך הזה, הוספת חברה או יזם. מכניסים, שם החברה, כתובת, אחר כך אתם מופיעים במפה, הסבר קצר עליכם, לוגו, המתנה לאישור, וזהו, ואתם באתר. אוקיי? והבטחתי שזה יהיה קצר, שתפו את הפורום שלנו. כמה שיותר תשתפו, יותר יזמים, יותר משקיעים פוטנציאליים. אם אתם יזמים, יותר משקיעים פוטנציאליים יתווספו, יהיה לכם יותר לקוחות. יתווספו עוד יזמים, יהיה לנו עוד פוסטים של ערך, עוד ענקים. זה הכל בזכותכם. תצטלמו עם הביבר החמוד שלנו, תשתפו, וגם תוכלו לקבל כרטיס חינם פעם הבאה. אז זהו, אני ליאור, שמח מאוד להיות איתכם, מקווה שתהנו. אוקיי.